אנשים רואים את במציאות סביבם את מה שהם מאמינים בו. אז כיצד אפשר, איזה הוכחות אפשר לתת למישהו שהוא מאוד ריאלי ונשען על המציאות כדי לבחון דברים, ובעצם איך אפשר להוכיח לו שהמציאות נזילה כל כך, או שהוא יוצר מציאות? כן. אז קודם כל אני אתייחס לזה שאתה אומר איך אפשר להוכיח לבן אדם ריאלי. כן. הבן אדם הוא ריאלי בעיניו, אבל בעיניי הוא חד-ממדי. יש לו ריאליות חד-ממדית. איך אפשר להוכיח? דוגמה טובה תהיה, מציאות היא בעצם תפיסת מציאות. תפיסת המציאות היא דבר מאוד מאוד סובייקטיבי. כל אחד תופס את המציאות בצורה שונה, וגם אותו בן אדם יכול ברגעים של כעס, חולשה, עצב, משבר, לתפוס את המציאות, את אותה מציאות נתונה בה הוא חי ביום יום בצורה שונה. משול הדבר למשקפיים, הוא יכול לראות את המציאות יום אחד תחת משקפיים כהות, שחורות, והכל יראה לו קודר ושלילי, ואנשים מעצבנים אותו כי הוא עצמו בחוסר איזון. ויום אחר, אולי הוא זכה בלוטו, אולי אשתו, חברתו אמרה לו שהיא אוהבת אותו, או פשוט חלם חלום נחמד וקם שמח בבוקר. או דוגמה בעצם הכי הכי ברורה, בן אדם שמאוהב, אהבה דו סטרית. פתאום הכל מלא חיוניות, חיים, הוא יותר שלב, יותר סולח, יותר שמח, יותר מאושר, עובר על דברים שפעם עצבנו אותו בקלות יתרה, הוא רואה את העולם במשקפיים ורודות. עכשיו השאלה, האם המציאות השתנתה? לא. תפיסת המציאות שלו, המצב שלו בתוך המציאות, הוא זה שהשתנה. אז זאת היא הדוגמה. אז קודם כל להבין, מציאות היא דבר סובייקטיבי. הייתי אומר, מציאה לכל אנשים שמחזיקים מעצמם ריאליים, ולמעשה הם סקפטיים וציניים, שזה בהחלט מגיפה בחברה שלנו. קודם כל לדעת שספק בהיפוך אותיות זה פסק. ספק וציניות זה הפוך, ממש ההפך מאמונה. ואני מציעה לאותם אנשים לקרוא כל מיני ציטטות של אלברט איינשטיין, הגאון של המין האנושי, שבהחלט מהדברים שלו, אני לא זוכרת במדויק, הוא אומר משהו כמו, ככל שאני לומד על העולם, אני מאמין שיש אלוהים. אפשר לבדוק את הציטטות ביתר יסודיות. אז אני אומרת, במקום לשלול דברים, בואו תיקחו את הגישה של המדענים ותבדקו. בואו תבדקו אם יש באמת אנרגיות, אם יש באמת תדר למילים. תבדקו. והיה כי טוב, קחו לעצמכם. והיה כי לא, אל תאמינו. אף אחד לא יכול להשפיע על אדם, להאמין במשהו שלא מקובל עליו. אבל אני רוצה להגיד גם עוד משהו, שגם אני לא תמיד, כמובן, אני והרבה מאוד אנשים, לא ידענו את כל הדברים האלה. צריך לעשות צעד אחד, לפתוח את האינטלקט ולהקשיב. פשוט להקשיב. וזה פתח לשינוי. לא לאטום את עצמנו ולהגיד, להציר חד וחלק, אין כזה דבר. בוא נפתח את הראש, נלמד. ראינו שזה לא מתאים לנו, נצחק, נמשיך הלאה. אבל לא לפסות דברים בלי לבדוק אותם. מה גם שאם זה עובד בכל העולם, אז שווה לבדוק את זה. האם זה חשוב שהם בכלל ינסו לפתוח את הראש, או אולי, אולי השיעור שלהם הוא דווקא להיות במוח, להישאר בתפיסה הריאלית פסימית צינית? אני כן. מכירה אנשים, מספר אנשים, שמתחום של המדעים, גברים רציניים, גם נשים, בתחומי מקצוע שנחשבים מכובדים, שהיום הם עוסקים ברייקי, הם מתעניינים בתקשור, הם עברו התפתחות רוחנית נפלאה ומאושרים. ואותם אנשים בשיחה הייתי אמרו לי, לפני שנה, לפני שנתיים, אם היית פוגשת אותי, אני לא הייתי מוכן לדבר על הדברים האלה, הייתי אטום. אז גם אנשים שכרגע אינם מחוברים לתפיסת המציאות שאנחנו מדברים עליה, שבעצם אמונה מעצימה, אמונה שנותנת תקווה, כוח, תוצאות חיוביות,
זה שהם לא מאמינים, זה לא אומר שמחר הם לא יהיו המאמינים הכי גדולים. ידוע, למשל, אצל ישוע הנוצרי, היה לו מתנגד מאוד חריף, שאול התרסי, שכעס עליו והיה נגדו, ובאיזשהו שלב הוא חזר כזה במחאות בתשובה, קיבל השראה, והיה הפך להיות אחד השליחים. אז גם אם אתם היום בצד השני, בצד הסקפטי, וקשה לכם, ואתם מפחדים, ואתם תופסים שזאת המציאות, אתם יכולים להישאר, יש לכם אכן מה שאנחנו קוראים שיעורים במקום הזה. בזמן שלכם, הנשמה שלכם תוביל אתכם להתפתחות. ועל זה אני רוצה להוסיף. הנשמות של כולנו, של כל בני האדם, עכשיו זועקות להתעורר. להתעורר, לפתוח את העיניים, הגיע השלב של התעלות למין האנושי. מי שלא יתעורר, יישאר ישן, יישאר למטה, יישאר בסיוטים של פחדים ומלחמות. הדרך להתעורר בדרך כלל בתקופה הזאת היא על ידי משברים, על ידי כאבים. אנשים בדרך כלל וברובה לא יום אחד מתעוררים ואומרים, היום אני אמץ לי תפיסת מציאות במרכאות רוחניקית וכל הדברים. ממש לא. זה רק כאשר אנחנו הולכים בדרך, והדרך קשה מאוד, ואנחנו נתקלים במאמרות, בחומה, אנחנו נפצעים, קשה לנו, אנחנו עוצרים ואנחנו שואלים את עצמנו, דרך הזאת לא מובילה אותי לשום מקום, קשה לי, אני לא יכול יותר, אולי הגעתי למקום שאין צוק, אין מעבר ממנו. אולי יש דרך חדשה, אני אחפש אם יש דרך אחרת ללכת בה. ובדרך כלל אז מוצאים את הדרך. רק כאשר מחפשים את הדרך, מוצאים אותה. רק כאשר שואלים שאלות, שאלות באמת מהלב, מהנשמה, מגיעות התשובות. אז אנשים, אשרי האנשים אשר נפתחים על ידי סקרנות אינטלקטואלית, זה כנראה כי הנשמה שלהם מוכנה ובשלה, והם עברו את כל השיעורים שהיו צריכים לעבור בגלגול, שיעורים חשובים, והם נפתחים אל הידע בעודם צעירים, או בדרך קלה ונעימה אשריהם. הבעיה, אם הם לא אנשים אחרים, כאשר הם לא יגלו את דרך האמת של הנשמה שלהם, של הלב שלהם, של האושר שלהם, של הייעוד, הגורל שלהם, פשוט יחטפו כל מיני, נקרא זה, במחאות סתירות קלות מהיקום. סתירות תהיינה כלילות, זה יכול להיות אזהרות, כמו תאונה ברכב, לא אפרט, כל מיני דברים, מחלות, והיה והם לא יבינו את המסר שבזה, המכות יכולות להיות יותר גבוהות. אז זה הזמן, ואני אומרת, בכל רך ועדין, זה הזמן להתעורר, לפתוח את האינטלקט, להתעורר, לבקש, לראות את מהו הסוד, מה יש מעבר לסוד, איזה סודות לא דיברו אותנו. ואני אומרת, זה הסודות של הנשמה, סודות של הרוח. הידע עכשיו זמין יותר משהיה אי פעם, בכל התקופות. דרך האינטרנט, כל האנושות מחוברת במארג, מארג נפלא. דברים שהיו פעם סוד ונשמרו במקדשים. דברים אפילו כמו הרייקי, אנרגיית ריפוי נפלאה, כאשר אני למדתי לפני כ-13 שנה, הסמלים של הרייקי היו סודיים. המורה שלמדתי אצלה, אמרה לנו, לימדה אותה לכתוב את הספרים ואז לקרוא אותם. לשרוף, שאף אחד לא יראה את הסמלים. הסמלים היום מתנוססים בספרים, באינטרנט. בקיצור, די עם הסוד. די עם הסוד. הגיע הזמן לגלות לעולם את רזי המציאות. והסוד הכי גדול, אנחנו נשמות שיוצרות את המציאות. בכוח המילה. ויאמר אלוהים.